איך נוצרה הבועה? כן. איך הוא יתיב? נכון, אבא? זה בגלל שהזרם מאוד מאוד חלש, אז יש את הקטע עם הלחץ החיצוני והקרם. כן, אני... זה נקרא לחץ של קרום פני המים. לחץ פני המים. מאוד מיוחד, נכון? נכון. תראה, נסגור את הברז, נראה אם זה נסגר, נפסק. וואו! אה! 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 התפוצצה.